אז אמרו לי, לא, אסור לחייך. אסור לחייך. אחרי זה שחררתי, ואני באה עם אבא שלי צריך עם השר בית לחתום. ובשיא היידי שמה, יש ככה לוח גדול עם כל המבוקשים. ואני רואה את התמונה שלי פושעת. מה עושה חנה שרואה את התמונה? תני לי לנחש, צוחקת. פרצתי בצחוק, מה זה? אבא, תראה את התמונה שלי, אני צוחקת. יושב שם פקיד יהודי מאלה שלא אהבו את זה, ואני במקומך לא הייתי צוחק. אז אל תצחק. אז אל תצחק. מי עשה אותך?